ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, ריקלין ושו, דודו אלצמן, ערב טוב. ערב מצוין. אל תשאל איפה, הדברים פה משתנים כל הזמן. ערוץ 20 בתנופה, עוזי דיין, ערב טוב. ערב טוב. מתי טורפלד, הפרשן המצוין של ישראל היום, ערב טוב. ערב טוב. בתי, יש לנו את הסרטונים שביקשתי מארצות הברית. קדימה. אני רוצה להראות לכם שלושה סרטונים, בואו נראה אותם. כן, מה שאנחנו רואים פה, נדמה לי שבן אדם שחום אור רואה אישה לבנה, הוא פוצע אותה אנושות אגב בנפילה הזאת. היא אישה מאוד מבוגרת. כן, סרטון הבא. על הברז כיבוי, בדיוק. כן, עכשיו אנחנו רואים פה, שוב, שחור רודף אחרי אישה לבנה. וואו, איזה פצצה נפק. וואו. ישר לראש. כן. זה על שדות הכותנה, זה על מה שהיה לפני כ-155 שנה בארצות הברית בדרום. סרטון הבא. חבל שלא נכנס, היה לנו, תאמינו לי, יש עוד מלא סרטונים כאלה שרצים ברשת. דודו אולצמן, אתה קרוב יותר ברוחך, לאנשים שקוראים ברך ומשתחווים לפני האנשים האלה. תסביר לי מה אני לא מבין. מה אתה לא מבין? אתה מבין היטב, מה זאת אומרת? לא, אני לא מבין. אני לא מבין. השוטר ש... אני אפילו מוכן להגיד שרצח את פלויד, שהתנהג בצורה בעיניי מחרידה. נכון. צריך להיכנס לכלא להרבה שנים. והיה גם אחרת... איך מזה זה מגיע למצב שרואים אנשים לבנים ברחובות, ומכסחים אותם, ויש מאומות, והפרוגרסיבים מתנגדים לקרוא, להכניס את הצוות, כוחות הביטחון לסדר את העסק. איך זה קשור? שימון, תיקח בדיוק את כל מה שאמרתי, שמתנקז לשנת 2020. גם הבעיות הכלכליות, גם הבעיות החברתיות שנובעות כתוצאה מזה, מגיע פיצוץ ברגע ששוטר שוב פעם הורג שחור בארצות הברית, ואז כל הסיפור הזה מתפוצץ, ולכן אנחנו רואים את כל מה שקורה עכשיו. תגובת הנרד. כן, וגם, אבל הבחירות... כנראה שיש גם גורמים שיש להם אינטרס אבל בזה. אבל הבחירות בעצם, להערכתי, טראמפ הפסיד אותם, ולא יעזור שום דבר, אבל אתה יודע, זו דעתי, ואתה חושב שאני... אני אומר לך עוד פעם... אתה יודע מה, בוא נתערב פה על... על מה נתערב? מה שאתה רוצה, אני אתערב. בוא נתערב על ארוחת צהריים, אני אומר שטראמפ מנצח. יאללה. התערבנו? כן, הנה. אני אגיד לך, אני רוצה להגיד נקודה אחרונה, לפני שנעבור לציוץ הבא בתיה, תגידו שואלים לבתיה אגב, יש לנו עורכת חדשה היום. אני אומר כזה דבר, יש ניסיון בקרב השמאל לספר שכאילו הימין הוא זה שתומך בהפגנות בארצות הברית, הוא זה שמארגן אותם. חברים, זה לא נכון. חברים, זה לא נכון. זה בעיקר בערים הדמוקרטיות, במדינות הדמוקרטיות. אם כבר זה מיוחס למישהו, אם כבר פסלו מאמר של סנאטור, קוטון... כן, אבל בואי נלך את הלסת. בניו יורק טיימס. רגע, זה אתה צודק במה שאתה אומר בנתונים האלו. שקרה להכניס את הצבא לפי החוקה האמריקאית, ורוב הציבור האמריקאי תומך בזה. רגע, אבל הכל נכון, שימון. רק דבר אחד אני אגיד לך. שזה קורה בערים דמוקרטיות שם, אז הסיפור הוא שבעצם לא רוצים להיות במקום של ערים רפובליקניות. למה? כי המצב שם הרבה יותר קשה. ותחשוב לאיפה זה בעצם התחיל כל הסיפור. לא יודע איפה המצב יותר קשה ואיפה פחות, אבל יאללה, קדימה, ציוץ הבא, בתיה. זה איימן עודה, הוא כותב עכשיו ביפו, הברך אותה ברך. הוא כמובן ברפרנס למה שעשו לשוטר פלויד. ומי זה שימון ריקלין? את יכולה לראות מה... את לא מראה מה עניתי. חבל. למה? אתה יודע מה ענית, תגיד. כן, אני אגיד. כן. אמרתי לו, כן, זה אותו דבר פחות או יותר, חוץ מההבדל שהסכין, הבקבוק תבערה, האקדח, הרובה, האבן, אבל צריך להגיד, וכולי וכולי, הם שונים. כי פה בישראל כל הזמן מנסים לרצח יהודים, כמעשה יום יומי. אבל צריך להגיד איך, בכלל למה זה התחיל כל הסיפור הזה ביפו. הרי זה מטורף לחלוטין. זה בית קברות, כפי שאתה יודע, שלפני מעל 100 שנה כבר פונה. נכון. והיו על זה... ובית המשפט התיר את העבודה. אבל היום, אבל תקשיב, החברה הערבית מחפשת היום תירוצים בכדי לעשות מהומות. הם קיבלו, מה שנקרא, הם קיבלו את הסיבה. עם רוח גבית של השמאל, אגב. מה? רוח גבית של השמאל. לא, אני עמום. השמאל? שמנסים, כן, אני מנסים. אני עמום. הם מנסים לעשות את, ליצור את התחושה שאמריקה זה כאן, שבעצם לעודד את מה שקורה שם. מנסים לגרום את זה, אבל בסופו של דבר צריך להגיד את האמת. האמת היא פשוטה מאוד. מצאו שם איזה כמה עצמות, קחו את העצמות האלו, לאן שהעבירו את בית הקברות, שימו את זה, זה הכל, נגמר סיפור. אתה מגרד את האדמה, אתה מוצא עצמות. תראו, בואו אני אספר לכם משהו. בואו אני אספר לכם משהו. אני ארכיאולוג. אני אספר לכם סיפור אמיתי. אני חפרתי ביפו, בתוך בית קברות מוסלמי.
לפני הרבה שנים, חברת בנייה, שקיבלה אישור, הכל היה, וניגשתי למכרז, וזכיתי בו, וחפרתי בו. ביקשו ממני גם הצעת מחיר למוזיאון הסבלנות, מי שמכיר בגן העצמאות בירושלים, ליד כיכר החתולות. עכשיו אני אומר לכם, בנו שם את מוזיאון הסבלנות על ממש בית גברות מלא עצמות של מוסלמים. אתם שואלים אותי, לא היו צריכים לבנות שם. זה גועל נפש. אתה רואה ממש הרבדה, זה נקרופוליס נקרא. גם ההלכה היהודית מבדילה בין קבר שמפריע ברשות הרבים, שאותו אתה יכול לפנות בשביל הצורך הרבים, לבין בית גברות מסיבי ענקי, שזה לא קבר אחד. לא קבר אחד, אלפים של אלפים. אבל זה מוזיאון הסבלנות, וזה בא מהצד הנכון של המפה. קיבלו את הפסיקה הנכונה, בואו נתחיל לקטע הפוליטי. בסדר, תעזבי את הציוץ הבא. מתי טוחפלד, שוב ערב טוב. תגיד לי, מה זה הדגלון הזה? דגלון המשיח של חב"ד. זה דגלון של המשיח? כן. מה זה אומר? לא יהיה, זה עכשיו. המשיח הגיע. המשיח בדרך, כן. הדגלון הגיע. הוא הגיע בדרך, הוא יוצא מזה איכשהו. תגיד לי, בחירות? כן. כן, אוקיי, מתי? תן לנו את התאריך. שעוזי דיין פשוט יצא פה, יתחיל כבר את הפרט. נתניהו, יש לנתניהו תחנת יציאה מאוד משמעותית, בעוד בערך 5 חודשים, על פי החוק ראש הממשלה החליפי, שעבר ואושר בכנסת, ראש הממשלה יכול בתוך 0.5 שנה מכינון הממשלה, כלומר זה משאיר לנו 5 חודשים לפזר את הכנסת וללכת לבחירות, בלי לשלם את המחיר של העברת ראש ממשלת המעבר לבני גנץ. אחרי התאריך הזה, לא הבנתי מה הנקודה, איך הוא, בתאו יכול ללכת? עד עוד 5 חודשים, זאת אומרת, 0.5 שנה מכינון הממשלה, הוא יכול לפזר את הכנסת ולהישאר ראש ממשלת המעבר. לאחר המועד הזה, על פי החוק, אם הוא מפזר את הכנסת, גנץ הופך אוטומטית לראש ממשלת המעבר, הוא כבר הושבע לתפקיד, הוא יהפך לראש ממשלת המעבר לתקופת הבחירות וכל התקופה שאחריה. עוזי, סחטן על התרגיל. יפה. נעביר ריבונות, נעביר תקציב, נלך לבחירות, שראש הממשלה הוא נשאר. שני דברים, אני רק רוצה לומר. אחד, לא מאיימים על הליכוד בבחירות. זה נכון, זה נכון. דבר שני, אנחנו תמיד מתכוננים לבחירות. זאת האמת. אני שומע פה אישור תופף. כן, תראה, נתניהו השבוע, אני חושב, היה איזה, לא יודע אם משבר, אבל השבוע עבר משהו על נתניהו. הוא הרי התקדם בניגוד לכל הערכות וכל הסקפטיות של כולם, גם בימין וגם מהשמאל, שהוא יפוצץ את זה, הרי הוא כבר פרק את כחול לבן. אז יאללה, אז עכשיו הוא הולך לבחירות, זה השלב הבא. וואלה, הוא איתה את כולם והלך לכיוון אחר, והלך לממשלה, הלך לחתימה עם גנץ, הלך לשינוי החוק, אבל השבוע, והסביר לכולם, זה צו השעה, יש קורונה, יש... השבוע? השבוע קרה משהו. השבוע הוא ראה איך בעצם חוברים כוחות מתוך הקואליציה, גם מהצד השני, הפריטטי, הצד של כחול לבן, יחד עם עשיות מתוך המחנה שלו. זה קרה ביום שני בחוק הנורווגי. נתניהו לא רצה להעביר את החוק הנורווגי, הוא רצה לשמור אותו כקלף מיקוח, כדי לשנות את אותו חוק של 0.5 שנה, שיהיה נצחי, שבגץ לא יוכל להראות. וכפו עליו בעצם את הנורווגי. באו עשיות החרדיות, הוא כבר היה בטוח, יש לו את הקלף, בני גנץ כבר התחיל לעשות סימנים של, אוקיי, אני מסכים, כי מאוד חשוב לו החוק הנורווגי. באו אליו דרי, באו אליו מיהדות התורה, אמרו לו, חביבי, החוק הנורווגי זה לא רק כחול לבן, זה גם אנחנו. אז שכח מזה, זה עולה היום. ובעצם כפו עליו להעלות את החוק הזה היום. אני חושב, לדעתי, זה היה הרגע שבו נתניהו הבין שזה לא יכול. זה בעצם היה הקש. אחרי שתקפו אותו, מירב כהן, יש שרה בשם הזה, שתקפה אותו ואמרה, אני לא מאמינה בנתניהו, היא שרה בממשלה, לא מאמינה בו, בראיון בטלוויזיה. אחרי שבני גנץ הולך ומצטלם עם מנדלבליט במשרד המשפטים עם אבי ניסנקורן. אחרי שאיציק שמולי מותח ביקורת על הנאום של נתניהו בבית המשפט המחוזי, אחרי כל אלה מגיע גם העניין הזה, נתניהו אומר חלק. עוזי דן, תגיד לי. אני דרך אגב לא חושב כך. אתה לא חושב ככה. לא, אני לא יודע אם יהיו... זה פה דבר מעניין, ראש הממשלה לא רוצה את הנורווגי עכשיו. מתי, הדבר הכי שאני יודע זה שיהיו בחירות בנובמבר בארצות הברית. אבל, לענייננו, אנחנו לא יודעים. 5 חודשים זה הרבה זמן, ובדרך יש לנו ריבונות ועוד דברים. אז רציתי שאותך לריבונות, עוזי. לכן לא הייתי כבר היום מספיד. עוזי, מה כחול לבן, מה גנץ ואשכנזי רוצים? יצא לשבת עם איזה גורם בכיר בשבוע שעבר, הוא אמר לי שהוא לא ראה כזה דבר. הוא לא יודע מה דעתם. הוא מנסה. אתה מבין מה דעתם? גם אנחנו לא מבינים את דעתם. לא את דעתם, יש להם דעות בכל מיני דברים. אבל בסוף אין פה מסקנתיות. מסקנתיות צריך להגיד, אני אתן דוגמה את המסקנתיות שלי, שכל מיני בעיות בדרך, אנחנו עכשיו במאני טיים,
אנחנו צריכים עכשיו להשיג את כל מה שאפשר, אחר כך להחליט החלטה כבדה כזאת, הולכים לא הולכים ובאיזושהי צורה, ואז להמשיך הלאה לשפר את הריבונות ואת האחיזה שלנו. אין את המסקנתיות הזאת כרגע, דרך אגב, יכול להיות שיש עוד זמן לזה, כי עכשיו בדיוק כולם אומרים, איפה המפה? רצית להגיד מילה על לבנון, הפתעת אותי לפני התוכנית, כן. שאמרת לי שכבר כ-60 מסתננים נכנסו לשם. מצפון נפתחת הרעה. היום בבוקר, לפנות בוקר, מצאו סודני, אזרח סודני, שחצה את גדר הביטחון, לא תפסו אותו, ונגע בבית בשלומי. זה חירפן קודם כל את גבי נאמן, ראש העיר, וגם אותי. למה? כי אם זה קורה, אז א', יש פה בעיה ביטחונית, היום זה אזרח סודני, מחר זה מחבל שיעי, ודבר שני, עלולה להיות בשבועות האחרונים, עברו כבר עשרות סודנים כאלה. ולכן יש פה בעיה גדולה, כי אם זה יתחיל להיות גל, ואחר כך הם גם יקבלו חסינות מבית המשפט כתוצאה מפליטות לכאורה וכו'. לכן, מה נאמר, זה הזמן לעצור את זה דרסטית, משימה לאלוף פיקוד. מתי, אני רוצה לחזור שנייה לפוליטיקה. תסביר לי מה קרה השבוע בין ימינה לליכוד. ימינה הגישה מאות הסתייגויות, נדחה הדיון על הריבונות, נדמה לי. מה הולך פה? אני יכול להגיד לך מה... מתי, אני יכול להגיד לך מה בוועדה, כי ישבתי בוועדה. בבקשה. היה תכנון לדבר באותו יום על שטחי C. הדבר החשוב ביותר. נכון. איך אנחנו מנהלים את שטחי C תוך כדי סיפור הריבונות וכו'. באה קדימה... ימינה. ימינה. קדימה לא קיימת. טעות פרודיאנית. וואו, איזה פרודיאני פה. כן. באה ימינה והגישה 750 ומשהו הסתייגויות על חידוש, בסך כל הערכה של החוק לחומרי נפץ, כדי שטס לא יעמדו בבוקר ויגידו, אין לנו כיסוי חוקי למה אנחנו עושים. 750 ומשהו שלחו את מתן כהנה לוועדה שיתרלל אותנו עם ההסתייגויות. וזה הסתייגויות היום מוצאים במחשב. אבל מבין? יש להם סיבה. מה? אבל הייתה להם סיבה, זה לא סתם הם עושים את זה כיבה. הייתה להם סיבה, הם רצו שידונו כאן ועכשיו בלמה לא מקיימים או ביטלו את מה שבנט עשה כתור שר ביטחון לגבי... עוזי, אני רוצה את הפרשנות של מתי, מתי. רגע, רגע, רק מילה, עוזי. רק מילה אחת. אתה תאהב את זה. נו. אתה יודע איך מצ'ו ישראלי מתאבד? איך? קופץ מהאגו ל-IQ. וגם כאן צריך, בחייכם ימינה, אנחנו לא אויבים וזה, אז אתם דוחים את הדיון הכי חשוב השנה בשביל האגו. תסביר לי. ימינה מתרגלים לפוזיציה החדשה שלהם באופוזיציה. בנט לא היה שם, תזכור, מהרגע שהוא נכנס לפוליטיקה הוא שר. הוא היה שר מהרגע הראשון, פעם ראשונה שהוא חבר כנסת. אני חושב שהם ככה מתחילים להתרגל למעמד הזה, מתחילים, לא יודעים לאהוב אותו, כי אתה יודע, אין תחליף להפגיע. כמה זה מעצבן את הליכוד ונתניהו? זה פגיעה קלה בכנף או שזה מרתיח אותם? לא, ממש לא, אני אגיד לך למה, כי נתניהו רואה בזה פגיעה בבייס. כשהוא מובח, או אתה יודע, שהוא מובח על ידי ימינה, זה לא כמו מתקפות משמאל, שאליהם הוא היה רגיל. תמיד היה לו אופוזיציה, תמיד לממשלה היה אופוזיציה. אבל כשתקפו אותו משמאל, בסדר, אז השמאל קופץ. אין שום בעיה, אתה יודע, אפילו יש פעולות שהוא עושה, או שריו עושים, כדי להכיס את השמאל. מה מירי רגב עשתה 4 שנים? רק להכיס את השמאל, הרי זה מה שהיא עשתה, וזה טוב מבחינתו. אבל פה המתקפות מימין לא טובות לו, זה פוגע בליכודניקים, הם לא אוהבים את העובדה שימינה נשארה בחוץ, הם ממילא לא אוהבים את העובדה הזאת, וכל פעם שהם מצביעים על כישלון של הממשלה, זה דבר שפוגע. מה תיתוך לפל, עוזי דן. אבל זה לא פוגע לנו בסקרים, דרך אגב. זה נכון, אתם רק עולים בסקרים. תודה רבה לכם. תכף, אחרי פרסומות, בסדר? פרסומות. חזרנו אליכם, דודו עוצמן, רצית להגיד לנו משהו לפני שאנחנו מדברים עם חיים רמון ועם עורך דין זאב לב? אני רוצה להגיד לך, אני רוצה להגיד לך, מה שמעניין זה מתי בחמישה חודשים הקרובים נתניהו יקבל את ההחלטה שהולכים לבחירות. זאת הנקודה. דעתך? כרגע אתה לא יודע. ערב טוב לחיים רמון. ערב טוב. אני אתחיל איתך דווקא... הלכתם לירושלים, אז אני... נכון, קשה לי. כי אפילו סקייפ אתה לא יודע לעשות. אני אתחיל, לפני שנדבר על היועץ המשפטי ומה תפקידו, אני רוצה לעשות לך טיקי טקה בשאלות, תנסה לענות בקצרה, בסדר? האם לדעתך תהיה החלת ריבונות? אני מעריך שלא, אני מקווה שכן. למה אתה מקווה שכן? מכיוון שביבי היום מספח כבר 10 שנים את השטחים דה פקטו, יוצר מדינה דו-לאומית, הוא, אף אחד לא שם לב, הוא עושה את זה מתחת לרדאר, הוא הכפיל את מספר המתנחלים
מעבר לגושים, מ-65 ל-130 אלף, ומה שאפשר לעשות בתוך הבריכה, עדיף לא לעשות זה מהמקפצה, וחלק מהמתנחלים מבין את זה. אבל יש כל מיני סיבות שהביאו אותו לנקודה הזאת. אני מעריך שבסופו של דבר אמריקאים יגידו, מכיוון שאין קונצנזוס בישראל, בין כחול לבן לבין הליכוד, אז בסופו של דבר לא יהיה סיפור. תראה, אני רוצה לנצל קצת, אתה באמת פוליטיקאי עם עבר מאוד, עם ותק גדול. אמר לי גורם בכיר בשבוע שעבר מהליכוד, שהוא מעולם לא נתקל באדם כמו בני גנץ, שהוא פשוט אין לו דעה. הוא מנסה להבין, הם מנסים להבין שם, מה בני גנץ חושב על החלת ריבונות. רק גוש עציון, מעלה אדומים, הכל, לא כלום. הם לא צריכים לקבל דעה. אתה מכיר כזה דבר? לא, אני לא מכיר, וזה דבר פשוט... לא נתקלתי בזה, אני לא צריך להיות בכיר בליכוד. זה נושא מרכזי. הם קיבלו חופש הצבעה בממשלה ובכנסת, להצביע, להביע את דעתם נגד הסיפוח. מה אתם יושבים במחשכים, נעלים עם ביבי, מסע ומתן? תבואו ותגידו מה דעתכם. אנחנו בעד סיפוח, אנחנו נגד סיפוח, אנחנו בעד סיפוח בתנאים. אבל תדברו לציבור, מה אתם יושבים בשקט? ביבי, בכל מקום, מדבר, אומר, וככה הם נראים. ואני טוען שיש תהליך של מופזיזציה של גנץ, והוא הולך ונעלם, וזה רואים את זה יום-יום, כל סקר הוא מאבד שתי מנדטים. כן, הוא עכשיו בעשרה, נכון. כן, כי הוא לא קם ומדבר ואומר, אני בעד סיפוח, אני נגד סיפוח, הוא לא קיים. טוב, הוא לא קיים, זה התוצאה. בוא נדבר על האירוע שלשמו התכנסנו פה. חיים רמון, אתה היית שר המשפטים. אמת. מה תפקידו של היועץ המשפטי לממשלה? אני אצטט לך את פרופסור אבינרי, לא בדיוק נמנה על כוחות הימין, נכון? נכון. והוא כתב ככה במאמר, מי האישיות בעלת הסמכות הרחבה ביותר בעולם הדמוקרטי, נשיא ארצות הברית, ראש ממשלת בריטניה, נשיא צרפת, לא ולא. התשובה הנכונה היא היועץ המשפטי של ממשלת ישראל. היועץ המשפטי מרכז בידיו סמכויות שאין דומה להם בשום מדינה דמוקרטית. העובדה שמדובר בישיות ממונה ולא נבחרת, רק מעצימה את הפגיעה בדמוקרטיה, סוף ציטוט. זה אחד הדברים הכי משונים. אין את זה בשום מקום בעולם. יש אדם שהוא גם ראש התביעה הכללית וגם אמור לגן על זכויות האדם והחוק בישראל ועל אי פגיעה. אני אתן לך דוגמה פשוטה. היועץ המשפטי היה נגד להגביל את משך החקירה. עכשיו, אם היועץ משפטי, הוא פועל כראש התביעה, הוא לא מגן על זכות האדם שהחקירה לא תימשך עד אין קץ, והעמדה לדין עד שיחליטו תצא הנשמה. והכוח הזה מאפשר להם לשלוט בשרים. אני רק היה מזכיר היה מזכיר לא מזכיר עכשיו, נציב שירות המדינה, נו, איך קראו לו, ברח לי. לא משנה, חיים, אני רוצה לשאול אותך שאלה. שרן השכל, חברת הכנסת. לא, הנה, אני אגיד לך, הולנדר. הולנדר סיפר שיש ישיבות ממשלה שיושב שר ותלוי ועומד נגדו תיק או חקירה, ויש הצבעה, הוא לא יצביע אף פעם נגד היועץ המשפטי. ברור. מזוז אמר בעצמו, אנחנו מתנגדים לפיצול. חיים, קח אוויר, חיים, קח אוויר. כן, לוקח. שאלה. חברת הכנסת שרן השכל רוצה להביא הצעת חוק שתפצל את תפקיד היועץ המשפטי לממשלה. תגובתך. אני הצעתי את הצעת חוק שהייתי שר משפטים, ודני פרידמן הציע את הצעת החוק שהוא היה שר משפטים, הייתי משנה לראש ממשלה, פעלתי לגייס רוב. אתה יודע מי תרפד את הפיצול? מי? ביבי נתניהו. הצגנו רוב בליכוד. גדעון השר, מיקי איתן, גלעד ארדן. לא הבנתי. אתה לא מאמין, ב-2007... ובשמונה, הוא הלך לפגישה עם אהרון ברק, והוא חזר ואמר, אהרון ברק שכנע אותי. כל מילה בזה, זה המצב, וזה הבעיה הקשה, שאפשר היה לעשות את זה אז. רגע, איך בנימין נתניהו נימק את הדבר שהפתעת אותי עכשיו? כי הוא שכנע אותו, אהרון ברק שכנע אותו, שלא צריך לפצל.
תשאל אותו, אתה מדי פעם מדבר איתו, אני חושב. לא, אז תשאל אותו מה היה ב-2008, ותשאל אחרים. וזה הייתה הזדמנות פז, גייסנו רוב. עם הליכוד היינו מעבירים את זה על הפה וחמתו של אהוד ברק, המושחת שהיה שליח הפרקליטות, והיא הגנה עליו והוא הגן עליהם. חיים רמון, תודה רבה לך, הפתעת אותי, אני אתן, יש פה בן אדם באולפן, אנחנו נדבר איתו על זה. תודה רבה לך, ערב טוב. עורדין זאב לב, התנועה למשילות ודמוקרטיה. זה נכון מה שחיים רמון אומר? זה נכון. אני נוהג להגיד בהקשר הזה שמדינת ישראל יש לפחות שני פלאי טבע שהם ברמה בינלאומית. זה ים המלח והיועץ המשפטי לממשלה. כי למצב הזה של היועץ המשפטי לממשלה, שהוא גם יועץ, הוא גם יש לו מונופול על הייצוג של הממשלה, והוא גם ראש התביעה הכללית, אין תקדים בשום מדינה דמוקרטית אחרת, אין דבר כזה בעולם. עכשיו זה מצחיק, כי חיים רמון מציג את זה מהצד, כמובן, שאומר שכאשר הוא ראש התביעה הכללית, כל הממשלה כפופה, מפחדת להמרות את הייעוץ למה? שלו. למה? זה טענה נכונה בעיניי. נכון, אבל מה שמעניין הוא שחברת הכנסת שרן השכל בהצעת החוק שלה מציגה את אותה טענה מהכיוון ההפוך בדיוק. שמה? זאת אומרת, אותו אדם שייעץ עד עכשיו לממשלה, עכשיו הוא ילך ויעמיד אותה לדין. כמובן, השיטה דפוקה משני הכיוונים, זה נכון. תגיד לי, זה נכון מה שאומר על נתניהו, שנתניהו תרפד את פיצול תפקיד היועץ המשפטי לממשלה? כך אומרות השמועות. אני רוצה אולי כן להציע איזושהי הגנה בכל זאת על הסיבה, שוב, הכל, שום דבר רשמי, אבל על פעם לפחות מה היה התירוץ לדבר הזה, ובגדול התירוץ אומר שיש יתרון לזה שישב בישיבות הממשלה אותו אדם שגם מודע למכלול, וייעץ לה, כשהוא מודע למכלול השיקולים, גם שיקולי התביעה, וגם היכולת שלו לייצג זה יצר מפלצת, גידלנו מפלצת פה. לטעמי זה שבוי שקול. השאלה כרגע, למה הליכוד לא מסוגל להעביר את החוק הזה? זאת השאלה. תראו, איכשהו יצא לאורך השנים, שתמיד, איכשהו תמיד בממשלה, בעשור האחרון, תמיד יש בממשלה איזשהו פקק, פעם זה ציפי לבני, פעם זה רועי פולקמן, תמיד יש איזשהו פקק עם זכות וטו שיכול למנוע את הדברים האלה. בורך פלא, זה קורה במקרה לגמרי. בפועל זאת המציאות העצובה, שכבר 10 שנים שלטון ימין, המפלצת הזאת הולכת וגדלה. אגב, מה שמדהים זה שזה ללא שום סמכות בחוק. סמכות היועץ המשפטי לממשלה לא קבועות בחוק, הן לא תחומות בחוק. אין אף רשות כזאת. בגץ פועל מכוח חוק, הצבא פועל מכוח חוק, המשטרה, הממשלה, כולם פועלים מכוח חוק מוגדר. אין חוק יסוד היועמ"ש, אין דבר כזה. אף אחד לא יודע מה הגבולות שלו, הוא קובע אותם לעצמו. היסטורית אנחנו יודעים שוועדת הגרנט קבעה שהממשלה לא צריכה להיות כפופה להחלטות היועץ המשפטי לממשלה. למרות זאת, היועץ המשפטי לממשלה ובגץ פרשו את עשו פרשנות תכליתית להחלטות לא הוועדה. לא בטוח שזה יעבור בממשלה הזאת, אבל סביר להניח שבממשלה הבאה, זה הדבר הראשון שהליכוד ירצה להעביר, והוא יצליח. אני מאוד מקווה שזה יעבור. אגב, הצעת החוק הזאת היא לא מספיק רחבה, לתעמיד צריכה להיות להפריד גם את ההליך הפלילי, גם את הייעוץ וגם את הייצוג. זה 3 קובעים שונים בכל עוד. עודין זאב לב, התנועה למשילות ודמוקרטיה, השכלת אותנו. תודה רבה. פרסומות. בוא נעשה, אני עשיתי ככה לדודו הולצמן תכף. אנחנו נדבר עכשיו על תופעת ההסתננות הגוברת והולכת בגבול הצפון. כ-60 מסתננים כבר. רצית להגיד משהו מטורף? כן, כי אם אדם היום חוצה את גדר המערכת, ואזרח ישראלי בעצם מגלה אותו בפתח ביתו, מה היה קורה? מה שאתה רוצה להגיד, שהייתה פשלה. מה זה פשלה? הייתה התראה, הייתה התראה. אבל זה מטורף, תחשוב, זה מטורף. מזל שזה מסתנן. נכון, הוא הגיע, המסתנן הגיע עד גבול שלומי, ואני לא... מה זה עד הגבול? הוא הגיע עד בית. סליחה, הוא הגיע לבית בשלומי, והדבר המדהים הוא שלא מדברים מספיק על צהל. הם לא פריירים, הם יודעים בדיוק איפה נקודות הקשר שלנו. ובשביל זה אני אומר לך שזה... פעם אחר פעם, אני חשבתי שאחרי שהחיזבאללה הצליח להגיע ולקרוע חורים בגדר, בצהל יסיקו מסקנות, ונכון, צריך להגיד. הגבול סבוך, יש שם צמחייה, יש שם כפלי קרקע, ועדיין... אז מה אנחנו מחכים? מדהיג שיהיה, מאוד. שיהיה אירוע ביטחוני עם מחדל זה, עצום? אתה צודק, יש תיקה הזו גדולה, אבל אנחנו לא נשתוק. לכן בין השאר, הבאנו כאן את דוקטור, עורך דין, יונה שרקי, מומחה למשפט בינלאומי, ויועץ המשפטי של המרכז למדיניות הגירה ישראלית, ערב טוב. ערב טוב. אז מה, מצפון טיפת הכרעה? אנחנו אומרים. מה זה אומר? למעשה אנחנו ב-2013 הצלחנו לבלום. מדינת ישראל הצליחה לבנום את ההגירה, את שטף ההגירה מגבול מצרים. עכשיו, כזכור, שטף ההגירה הזה התחיל גם כן בטפטוף קטן. עוד בן אדם, עוד 10, עוד 5. אבל הפעם, בניגוד לפעם שעברה, נדמה לי שאת הרוב מחזירים, מתחקרים וזורקים חזרה ללבנון. נכון או לא? לא, לא נכון. לפני כמה חודשים, בדיוק אותו סיפור,
מסתנן, חוצה את גבול לבנון, אני מזכיר, גבול מבוצר, גבול שלמעשה הוא גבול מלחמתי, שאנחנו מנהלים לבנון. לא עושים איתו, המשטרה מתחקרת אותו, מסיימת את התחקור ומשחררת אותו לתל אביב. להמשיך לחפש עבודה, כי זה מה שהוא בא לעשות, וזה גם מה שהוא אומר להם. יענו עוד אחד למצבה של שוטפי הכלים, ו... עכשיו צריך להבין. זה לא נכון שאת רוב המסתיינים עכשיו יגרשו חזרה? שנייה, עכשיו מה שחשוב לומר... הוא לא יענה לי. מה שחשוב לומר, ואני אענה על השאלה הזאת, מה שחשוב לומר, זה שהמזל הוא באותו מסתיינן מלפני כמה חודשים, הוא שהוא הגיע לבקש מעמד פליטות בלשכה בתל אביב, וממילא שם עצרו אותו, תחקרו אותו, והכניסו אותו למעשה למשמורת. כך שלו הוא לא היה עובר דרך הלשכה כדי לבקש מעמד פליטות, אז... לא היינו... עכשיו לגבי רוב המסתיינים, נכון או לא? יפה. עכשיו, רוב המסתיינים, מה שבאמת מדינת ישראל עושה, זה שהיא תופסת אותם כמה שיותר קרוב לגבול, ומשחררת אותם חזרה לגבול. יש עם זה בעיה מאוד חמורה, כי למעשה יש חוק במדינת ישראל, החוק למדינת הסתיינות, שכל ייעודו הוא למעשה להגדיר את ההסתיינות לישראל כמעשה פלילי, כפשע לצורך העניין, כאשר העונש הוא בין 5 ל-7 שנות מאסר, תלוי בקונסטלציה. מדינת ישראל לא אוכפת את החוק הזה, משחררת אותם חזרה באופן סיסטמטי, כדי לצורך העניין להיפטר מן הבעיה, אך למעשה בסופו של יום היא יוצרת פגיעה מאוד קשה בהרתעה ישראל. אני אשאל אותך משהו לגבי נשיא בית המשפט העליון לשעבר של גרוניס, שנדמה לי שאמר, כאשר בית המשפט פסל בסיתונות חוקים נגד גלי ההסתננות, הוא אמר שאם המצב ישתנה, גם היחס של בית המשפט העליון ישתנה. כן. אנחנו מתחילים לראות פה שינוי. יפה, אז קודם כל אנחנו רואים את השינוי, בוודאי. בית המשפט העליון לוקח את חוק הפיקדון, שלמעשה היה החוק, בוא נאמר, המשוכה האחרונה, שבעצם נועדה למנוע את אחיזתם של המסתננים כאן בישראל, ומבטל את החוק הזה בביטול חסר תקדים של חוק שהוא בעצמו, כמו שאתה אומר, המליץ, כיוון אליו, ולמעשה כאשר החוק הזה מחוקק על ידי מאמצים מאוד כבירים, למעשה בסופו של יום בית המשפט מגיע, ואף שמוכחות לו בצוב מאלף ועטף שהחוק הזה יעיל, שבעקבות החוק הזה מסתננים לא עוזבים את ישראל, הוא לא מקבל ומבטל אותו. תגיד, זה לא נראה לך אבסורד, שאדם שמסתנן למדינת ישראל, בסופו של דבר הוא נטל על החברה. מכיוון שאם החוק אומר שהוא יישפט וייכנס לבית סוהר, זה נטל על התקציב של מדינת ישראל. אין פה גירוש. חייב להיות פה חוק שכל אחד שנכנס בלי רשות למדינת ישראל, תקרא לזה מסתנן, תקרא לזה איך שאתה רוצה, בלי אישור, אתה חייב להיות מגורש באותו רגע. אז אני אגן אליך בצורה מאוד פשוטה. אני אתן לך מקרה שהוא לא מקרה ספציפי, אלא מקרה שהוא... קלאסי. גיאורגי, שמגיע למדינת ישראל, מסתנן למדינת ישראל, בפעם הראשונה הוא מגיע לכאן בתור תייר, אחרי שפגעת התייר שלו, פגע, הוא מגורש ממדינת ישראל. הוא חוזר לכאן, הפעם הוא מסתנן לישראל, דרך מעבר נדבג, דרך כל מיני קשנים במעבר נדבג מסתנן. מדינת ישראל, אחרי כמה חודשים, עולה עליו, תופסת אותו רשות ההגירה, תופסת אותו, שולחת אותו שוב. היא לא מעמידה אותו לדין, היא תופסת אותו ומגרשת אותו. מה הוא עושה? חודשה לאחר מכן הוא שוב על מטוס לחזרה לישראל. כי אין שום סנקציה. מה אתה היית מצפה שיקרה? לעצור אותם? מה אתה מצפה? ככל ובן אדם מגיע לכאן לחפש עבודה, הוא יודע שלפני שהוא מגורש, הוא עומד, יושב בכלא, במשך 5 שנים הוא חושב פעמיים לפני שהוא עושה את זה, וכל אלה שבאים אחריו ומקבלים את הטלפון חצי שעה אחרי שהוא הסתנן והוא מאוד שמח ויושב בתל אביב, אז הם לא מקבלים את הטלפון הזה, אלא מקבלים טלפון, תשמעו, מישהו יכול לממן לי בבקשה את הערבות כדי שאני אוכל להשתחרר ולטוס חזרה הביתה? זה בעצם הרתעה, ולמעשה מדינת ישראל פוגעת בעצמה, כאשר היא משחררת את האנשים האלה באופן סיסטמטי, בלי להמיא אותם לדין, בלי לכלוא אותם, בלי להמיא אותם ממשמורת, והדבר הזה הוא מבחינתנו פגיעה אנושה במדיניות של ההגירה הישראלית. אתה בעצם גוף ממשלתי? מה אתם? לא, אנחנו למעשה גוף שמייעץ, אנחנו מייעצים באופן כללי, מעניקים ייעוץ גם לגופים ממשלתיים, למחוקק, ואנחנו גם מנהלים לובינג שנועד למעשה לחשוף בעיני הציבור את הקשיים האלו, שאנחנו בעצם לקראת פצצות דמוגרפיות שמתגבשות להם. כלומר, אתם חושבים שהזליגה הזאת בצפון היא רק התחלה של שיטפון? היא יכולה להיות התחלה. השאלה היא, מה תהיה התגובה שלנו? ואם מדינת ישראל, התגובה שלה תהיה, טוב, הגעת, חזור הביתה, יגיעו עוד 10. שמעון, אני אגיד לך עוד משהו אחד. יכול להיות שבמקרה הבא, בתוך, לדוגמה, סודני כזה, שיחצה את הגבול, ולא ייתקע בשלומי, אלא מראש יכוונו אותו, לך לתל אביב, תעביר לנו אינפורמציה, תעביר לנו מידע, תעשה פעולות כאלו וכאלו,
אדוני הוא שולחו של חיזבאללה. החיזבאללה רואים שבעצם, כמו שנאמר פה, עשרות מסתננים עוברים בתקופה האחרונה את הגבול לישראל, הם יכולים לעשות בהם שימוש. האם אנחנו יודעים אם חיזבאללה משתמש בהם כדי להשיג מודיעין ולבדוק נתיבי חדירה? האם אנחנו יודעים מעורבות שלהם בסיפור? צריך להבין. התשובה לשאלה הזאת מאוד פשוטה. כמו שאתה קורא חדשות, שומע חדשות, גם החיזבאללה קורא חדשות, שומע חדשות. הוא שומע על עוד אחד שעבר ועוד אחד שעבר, והוא מבין שאפשר לעבור. והיום זה מסתנן תמים שמגיע לשלומי, ומחר זה... זה צוות של חיזבאללה שמגיע לכאן ומחסל פה בית. ואנחנו צריכים להיות מודעים לקשל הזה, וככל ואנחנו לא נעדק את החגורה של הביטחון בגבול הצפון, וממילא גם כן נטיל סנקציות שקבועות בחקיקה הישראלית כדי למנוע את ההסתננות הבאה, אנחנו למעשה פוגעים בהרתעה הישראלית. תגיד לי, איך הם מגיעים הם מגיעים ללבנון או לסוריה בטיסות מסודן? איך הם מגיעים? אז למעשה... לבנון סוריה זה מוקדים של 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 מעברים בין יבשתיים, הכוונה במובן של טיסות. הם יכולים לטוס מאפריקה לאסיה, להגיע בעצם לאזורים של סוריה לבנון, ממילא משם לרוב הם עוברים דרך טורקיה לכיוון. למה צריך לטוס? לכיוון. הם יכולים לעבור דרך... לכיוון אפריקה. הם יכולים לעבור, הם יכולים, באים מאפריקה, נכנסים לאיך הארצות, כל האמירויות. יש, לא, אתה יכול מצרים, מנואבה, יש מעבורות, נגיד, לירדן או לערב סעודית. נכון, עוברים לירדן, היום הכל היום פרוץ. אבל למעשה, בעצם, המפתח זה למעשה, שבעצם לבנון, עד כה, הייתה בעצם תחנת מעבר לטורקיה, אירופה, ואנחנו רואים שאנחנו הופכים להיות היד הבא, והדבר הזה צריך להדליק אצלנו נורה אדומה, זה ממש דגל אדום פה, שצריך בעצם להתנוסס לעיני הרשויות במדינת ישראל. הדלקנו את הדגל האדום, עורך דין יונה שרקי, תודה רבה לך. תודה רבה. ואנחנו נצא לפרסומות. ערב טוב לצור גולדין. ערב טוב. מה שלומך? בסדר. מה אתם מקימים מעל אחים לנשק להשבת הבנים בכיכר הבימה? כן, יש מאמץ עכשיו שהולך ומתגבר בחודשים האחרונים, מאז שדווח על התפתחות במסע ומתן, של מילואימניקים מסיירת גבעתי ומגולני, חברים של הדר ואורון, שני אחרים. הדר היה אחיך הגדול? הוא אחי התאום. וואלה, איפה אתה שירת? אני שירתי בצנחנים בצוק איתן. שחתן איזה גדוד? 101. יפה. ביבי, יש פה כבוד. כן. דודו, תלמד. כן. לא כולם... אוקיי, אז אתם רוצים עכשיו להקים מעל בכיכר הבימה? ממתי? המעל הזה נמצא שם בכל נמצא? יום. הוא נמצא בכל יום, בין השעה 4 לשעה 10. מזמינים את הציבור להגיע, לתמוך בבירור, בהשבת חיילים שאושרו משדה הקרב. המסר, כמו שהמסר שלנו ושל כל, אני חושב, המאבק בשנים האחרונות הוא של הומניטרי, תמורת הומניטרי, מתוך הבנה... זו, אני רוצה לשאול אותך על זה, צור, כי זה קצת מבלבל אותי, אני חייב להגיד לך. קודם כל, ברור שכולם משתתפים ברצון שלכם ורוצים שתצליחו, והסיפור של הדר נגע פה לכל אנחנו ישראלי. אנחנו נצליח, לא אני אצליח, אנחנו, גם אתה... אמרתי, כן. אנחנו נצליח. לא, אני אגיד לך למה אמרתי אתם. כי יכול להיות שהדרך לעשות את זה, יכול להיות שפה יש מחלוקת. למה? כי משפחת גולדין אומרת פעם אחר פעם שהיא לא מוכנה שישחררו מחבלים תמורת להשבת, תמורת השבת הבנים. צור, זה לא יקרה. אז אפשר לקפל את הבסטה, ואל תגייס את הבנים שלך, יש את הנכדים שצריכים להיגייס. אין לי בעיה, אני בעד, תאמין לי, אני מת על אידיאולוגים ואידיאולוגיה. אני לא מכיר גם בימים הטובים של מדינת ישראל, גם שהיו פה עוד חילופי שבועים הגיוניים, שהיה כמה, אני לא מכיר מצב שהם נותנים משהו, ואנחנו לא נותנים כלום, אתה אומר רק הומניטרי. אז תראה, אז קודם כל, אם נמשיך להתנהל כמו שאנחנו מתנהלים עד היום, כנראה שנבואת הזעם שלך תתממש. אני לא פוחד משינויים, אני לא פוחד להקשיח את העמדות. אני רוצה שתסבירו מה התוכנית. אז קודם כל, התוכנית היא לא שלנו, היא תוכנית שהתחיל והתווה ליאור לוטן. אני חושב, ראשי המומחים היום הרלוונטיים בקהילה המודיעינית, שרלוונטיים עכשיו לנושא השון, וההבנה היא מאוד ברורה, כמו שאמרנו, בכל שש השנים האחרונות זה פשוט לא מיושם בשום צורה. צריך לייצר מצב שבו כשחוטפים חייל, כשחוטפים אזרח,
ארגוני טרור, הדבר הזה מהווה עבורם נטל ולא נכס. ממשלת ישראל, בשש השנים האחרונות, עושה בדיוק ההפך, ואני אגיד לך את האמת. בוא נראה סרטון שלך שקורא לחשוף את המחדלים, תסביר לנו מה זה. בסדר, יש לנו את זה בת ים? ניסור גולדין, אני אח התאום של הדר. אני מניח שחלקכם שואלים את עצמכם מה אתם יכולים לעשות כדי לקחת חלק במאמץ להשיב את השבועים שלנו מעזה. אז הנה דרך חוכמת ההמונים ורשתות החברתיות. אני מבקש מכולכם לפנות דקה או שתי דקות מזמנכם בכל יום כדי לעזור לנו לסרוק את הרשת ואת כל הערוצי תקשורת, כדי לאתר את כל המקומות שבהם יש מחדלים של ממשלת ישראל בדרך להשבת הבנים. מה זה? תסביר לי, מה זה מחדלים של ממשלת ישראל? אנחנו איבדנו את האמון לחלוטין בכל ההתנהלות. אנחנו מרגישים שהשליחים שמגיעים לייצר מסע ומתן מול חמאס, הם מגיעים מראש להפסיד ולא כדי לנצח, שהתנהלות היא התנהלות רשלנית, ושבגדול אנחנו מתנהלים כמו לוזרים, כמו כל דבר שקשור בנושא הרתעתי של עזה. ואנחנו יודעים ורואים שבשלושת השבועות האחרונים השתחררו שלושה מחבלים, לא מחבלים הרוגים, לא מחבלים, לא משוחררי חמאס, מחבלי חמאס השתחררו כמובן ללא תמורה. אנחנו יודעים שמאז צוק איתן מעל 100 מחבלים שוחררו לעזה. אנחנו יודעים שיש כל מיני עסקאות לשדרוג הרצועה, עסקאות חד צדדיות לשדרג את הרצועה בכל צורה שהיא, כדי, אני יודע, להבטיח את כיסם של אנשי המגזר העסקי, וכדי להשיג הישגים פוליטיים מיידיים. אנחנו מבינים שהשבת שבויים ונדרים לא נלקחת ברצינות כבר שש שנים אחרונות, ולא רק שזה קורה, יש גם מנגנון התאייה השיטתי של הסתרה, של כל הגורמים שנכנסים. מנגנון התאייה של הסתרה? לחלוטין. מי מסתיר, הממשלה? אני חושב שכחלק מהמדיניות הכושלת של השנים האחרונות, שהיא אומרת 30 שנה אנחנו נאבקים בחטיפות ואנחנו מפסידים, יש התנהלות מאוד מאוד ברורה שהדרך היחידה לשחרר חיילים זה עסקאות עוני של שחרור מחבלים. ולכן משתמשים בשפה של חמאס ומדברים על שתי עוולות, או להפקיר חיילים, שזה פתאום בסדר לדבר על זה. הנה, התחלנו את הדיון בזה שזה בסדר, אז בסדר, זה לא יקרה. או שנשחרר מחבלים או שחרר חיילים. דודו, מה אתה אומר? חיילים. שמע, זה קונפליקט נוראי. אני אומר, אני הייתי שואל אותו שאלה אחת. מחר בבוקר יש עסקה. שחררים כמות גדולה של מחבלים. אתם תתנגדו? אתה בעד, נגד? אנחנו לא רוצים לראות, שחרור מחבלים זה לא הדרך היחידה לשחרר חיילים, אני מציע שנפסיק לדבר. לא, אתה לא, אתה לא עונה, אבל צור, אם מחר מביאים, יש את העסקה הגדולה שמתרקמת, אתם בטח שואלים. אני עונה ואתה לא מקשיב, אנחנו מעולם לא אמרנו שאנחנו רוצים שישחררו מחבלים. אני מעולם לא ביקשתי. צור, אתה לא מקשיב, אני לא אמרתי שאתה ביקשת, אני שואל מה יקרה, אני שואל מה יקרה אם הממשלה כן תחליט. אז אני עונה לך, אנחנו לא רוצים שישחררו מחבלים, נקודה. אתם תתנגדו. אני מעולם לא ביקשתי לשחרר את אח שלי בכל מחיר, אני ביקשתי להפסיק להפקיר אותו בכל מחיר, והשפה שאנחנו מדברים בה, שפה שגם אנחנו מדברים פה בדיון, היא שפה של פחד, של ארגון טרור שמכתיב לנו את השפה. הגיע הזמן שאנחנו נפסיק לדבר על איך לא משחררים מחבלים, ויותר על איך אנחנו גובים מחיר מחמאס. הדבר הזה, מתחת לרדאר, כמו גנבים בחשיכה, אנחנו מתנהלים כמו חבורה של מפסידנים וכמו חבורה של פחדנים, נותנים לחמאס את כל התמורות שהוא מקבל בשביל הישגים פוליטיים מיידיים, בשביל אינטרסים כלכליים זולים של המגזר העסקי, והגיע הזמן שהמשפחות לא יהיו הכל היחיד שידבר על הדבר הזה. דרושה פה רפורמה מאוד משמעותית במדיניות שמתנהלת היום להשבת שבויים ונעדרים. אם רוצים להפסיק לשחרר חיילים מהשבי, אין בעיה. בוא שמי שהקרבנטים שלנו יחליטו שהם מחתימים כל משפחה שמגייס את הבן שלה, שאם לבן שלה יקרה הנורא מכל, ישאירו אותו מאחור. בוא נבקש מכל החיילים וגמרנו את הבסטה. נסגור את הבסטה של המאמצים להשיב. אין ערך בלהיות מפקדים משלחים, בלהיות שרים, ראשי ממשלות, רמטכ"לים שמשלחים חיילים לשדה הקרב, אם מראש הם מחליטים שהם לא משיבים שבועים ונדרים. אחרי שש שנים אפשר כבר למכור, להפסיק למכור לוקשים ולהתחיל לדבר על תוצאות. צור, אמרת את העמדה שלך בצורה נחרצת. נחרצת. כן. פייר? טוב, באמת, שיהיה לנו בהצלחה. בסדר? תודה רבה. באמת, הלוואי. דודו, אנחנו סיימנו את התוכנית. אתה רוצה להגיד עוד משהו? אני חושב שאני, כן, אני רוצה להגיד משהו. אני רוצה להגיד קודם כל ערב טוב, תודה לכם שהייתם איתנו. אני באמת מאחל בהצלחה למשפחת גולדין. אחרינו מיד תהיה כאן ליטת שמש. היא הפעם. לכולנו, אמר... לא. בכל אופן. הסיפור... לכולנו, לכולנו. כואב לכולנו על הסיפור. לא מאמין שיש ישראלי שזה לא כואב לו. אחרינו תהיה פה ליטל שמש, היא תשדר הפעם בירושלים. היא חזרה מהודו. זה לא יאמן. היא תשדר ממש מפה. אל תלכו לשום מקום. עם הנקודה או בלי הנקודה? תודה. עם הנקודה? תודה מה זו. כן. זה העין השלישית כאילו.
חברים, להתראות לכם. אני לא אהיה פה מחר, שתהיה לכם שבת שלום. שבת שבוע שלום. הבא.